די עם השטויות שלך. אבא! די עם השטויות שלך. אבא! בוא נתקרב. יאללה. ובוא! את חוזרת? כן. אני איתך. אני איתך, אני אחרייך. נראה מי ישיג, לאט לאט. ימינה, ימינה, הסירה מסתובבת, אחי ימינה. יאללה, נו, צחי. יפה. יפה. יאללה. רגע, אני אביא את הסירה, טוב? זה לא בריכה, יש פה סחיפה. בואי. דורון, תעזור לה. נו, בואי. תסחי, תתקרבי. תביא לי יד. נו, אתה מתקדמת. את לא שוחה. תסחי, ברגליים, חזק. נו. אבא, תחזור. נו, את לא באה. דורון, נו. נו. חזק. חזק עם הרגליים. יפה, חזק, תתקדמי. נו, חזק, גם ידיים, גם רגליים. יפה מאוד. מצוין, חזק, הנה, תראה שאת מתקדמת? וואי, כל הכבוד! כל הכבוד! איזה יופי! אחלה. הנה, היחטה שלי, גל. מה? יש שם בלונים, תסתכלי. יש שם יום הולדת. אבא.